אנחנו רואים פה את כל אוכלוסיית מדינת ישראל, 100% זה כל אוכלוסיית מדינת ישראל, ואנחנו מסווגים אותם לפי הערים, לפי הצבע של הרמזור בערים שלהם. Okay. ומה שאנחנו רואים זה שבתחילת ספטמבר היו לנו פחות מ-20% מהאוכלוסייה של המדינה שהייתה בצבע אדום. ואז ניסינו להפעיל את הרמזור וניסינו לעשות הגבלות דיפרנציאליות, כמו שפרופסור לוי אמר, ולאט לאט במהלך ספטמבר רואים עלייה, עלייה, עלייה בכמות האוכלוסייה של מדינת ישראל שנמצאת בקטגוריה של אדום, שזה אומר תחלואה מאוד גבוהה, גם האדום וגם הכתום. ב-18.9 הופעל הסגר הראשון, ו10 ימים אחרי זה אנחנו יכולים לראות את ההשפעות של הסגר, ורואים שמאותו רגע שאנחנו מתחילים לראות את ההשפעה של הסגר, רואים ירידה הדרגתית בכמות האנשים שנמצאים ביישובים אדומים. זאת אומרת שההגבלות האלה עוזרות, ואני רוצה מפה לקרוא לכל הציבור שבאמת נהנה להנחיות ונשאר בבית, ולהגיד להם כל הכבוד. אתם אלה שנלחמים במלחמה הזאת בנגיף, וזו הדרך להילחם. כמו שאתם רואים, כרגע אנחנו נמצאים במצב ש-40% מהמדינה נמצאת בקטגוריה אדומה. זה עוד לא מספיק טוב, אנחנו צריכים לרדת עוד, לפני שאנחנו נוכל לשחרר את ההגבלות, אבל אין ספק שרואים מזה שהדבר הזה עובד, ולכן זה חשוב לנו מאוד. אנחנו יודעים שהסגר הוא קשה, אנחנו יודעים שהסגר הוא לא פשוט, אבל במצב שבו אנחנו היינו, ש-65% מהמדינה הייתה בקטגוריה אדומה, אי אפשר להמשיך. זה מה שהביא לנו למעל 280 אלף מאומתים, לשיא שהיה לנו של 9,000 מאומתים כמעט ביום. היום אנחנו ב-4,117 מאומתים של אתמול, ועדיין אנחנו רוצים לרדת עוד כדי להיות במצב שאנחנו יכולים לשחרר את המשק. אנחנו עושים תהליכים מאוד אינטנסיביים, עמוקים ורציניים עם כל משרדי הממשלה ועם המלל, לבנות תכנית אסטרטגיית יציאה טובה למדינת ישראל, שהבסיס שלה יהיה הליכה מאוד איטית, יציאה הדרגתית לפי מדדים, שיהיו תלויים ב-R, שזה כמות המאומתים היומית, ב-N, כמות המאומתים היומית, וב-R מקדם ההדבקה. ולפי מדדי התחלואה האלה, ורק לפי המדדים האלה, אנחנו נצא לאט לאט מההגבלות ונפתח יותר ויותר את המשק. אבל רק כשאנחנו נדע, כולנו נהיה בטוחים שהתחלואה בכיוון הנכון. ואני מבטיחה לכם שכל הדברים האלה יהיו בשקיפות מלאה לציבור, כל הזמן נראה את הנתונים, כל הזמן נהיה זמינים לכם לענות על השאלות, וכל הציבור ידע איפה אנחנו נמצאים בכל רגע, ולמה אנחנו פותחים וממשיכים לפתוח או עוצרים לפני השלב הבא. זה מה שלי יש להגיד. אם יש עוד שאלות על הסקר הסרולוגי או כל שאלה אחרת, אנחנו נשמח לענות.